טוב לנירית ראוכברגר, אמא של סרן שילה ראוכברגר, זכרו לברכה, השם ייקום דמו, שנפל במלחמה. שלום, תודה שבאת לפטריוטים. תודה, לכן. ספרי לנו מה קרה עם שילה במלחמה. טוב, אני עדיין לא רגילה לנפל, כל המילים האלה, עוד לא מצאתי מילה מתאימה. אבל בשמחת תורה, שילה היה במוצב במו"פ דרום. מו"פ דרום? קצין, כן, קצין בגדוד 51. הם היו שם סגרו את החג. 6:30 בבוקר, התקפת ארטילריה, הם נמצאים במוצב בשילות, ב-3 לפנות בוקר, הלך לתצפיתניות כדי לבדוק שהכל בסדר, 3 לפנות בוקר, ב-6 בבוקר, התקפת ארטילריה, כולם מוקפצים, מגיעים. עכשיו, היו להם כמה תרגילים לפני, אז חלק נשארו, חלק לא. שילה עוד מסתובב שם בחדרים, הם הגיעו, חסרים לו חיילים, הולך לחפש אותם, חלק קפצו למיגוניות אחרות. מה היה התפקיד שלו? ממם. ב? מפקד מחלקה, בגדוד 51. של גולני. של גולני. היום יש לנו גולנצ'י, כי אנחנו בסימן גולני היום. נכון, נכון. הוא בוגר אגוז, צריך להגיד, אבל התפקיד שלו היה בגולני. מאיפה אתם בארץ? מעלי. מעלי, אוקיי. זהו, אוסף את החיילים שבדיעבד באמת הציל אותם, כי מי שנשאר בחוץ לא נשאר. והם מנהלים שם אחרי כמה דקות, הם שומעים קולות בערבית, וממש הפצמרים, כשאני אומרת פצמרים, זה היה בכניסה לחדר אוכל, ממש בתוך המוצב היה ברור שזה משהו כנראה אחר. אחרי כמה דקות שומעים קולות בערבית ויריות, הם יורים עם RPG על הדלת, הדלת בשלב הזה כבר נפרצת, הם גם לפני כן ניסו להצמיד לבנת חבלה, ומנהלים שם 4 שעות לחימה, בעצם מול דלת פתוחה, הם הזיזו את המקרר כדי ליצור איזשהו חיץ, ובעצם 4 שעות הם מנהלים שם לחימה, היה שם איזשהו רעיון לצאת, להגף מבחוץ, שילה לא רצה לצאת, הוא בעצם נשכב, הוא מיד נשכב בכניסה לדלת, ומול פתח הדלת, וכל פעם חייל אחר מתחלף. עכשיו צריך להבין, לי בהתחלה היה קשה להבין את זה, אמרתי, איך יכול להיות? 30 חיילים שם, מה, אף אחד לא... אז הם באמת התחלקו, כאילו יש את הנגביסט, עמיחי רובין, שנפל איתו באותו קרב, שילה מול הפתח, ושאר החיילים, החדר אוכל הוא צפוף, צר וארוך. וכל פעם חייל אחר מתחלף. מתחלף בתור מה? שוכב ליד שילה, ליד שילה, נמצא עוד חייל אחד. הם מתחלפים ביניהם והוא קבוע שם? כן, הוא קבוע שם, וכל פעם שמישהו נפצע, או שיש לו מעצור בנשק, או לא יודעת מה, אז הוא הולך אחורה. אבל הוא לקח פיקוד שם על האירוע. הוא לקח פיקוד על האירוע, הוא ניהל את האירוע במשך 4 שעות. כנראה שתוך כדי זה הוא נפצע, לא כנראה, הוא נפצע. ואחד הדברים המדהימים שקורים שם, זה שאומר לנו אחד החיילים, לאורך כל 4 שעות, שילה לא צועק. כאילו, הוא מדבר, ברוח. מדוד, שקט, והוא סיפר על כל המסעות שלהם לפני כן, שבכל המסעות הוא מאוד מאוד הקפיד על זה, והוא אמר להם שכשאתם צועקים, אז אתם מחלישים את האחרים, אז תדעו לנהל את המלחמה. והוא אומר, באיזשהו שלב, את יודעת, 4 שעות זה המון, באיזשהו שלב, מסתכל, והוא אומר, וואלה, גם בקרב על חייו הוא לא צועק. וזהו, האחרון שמגיע ליד שילה, מספר שהוא מתבוסס בדמו, ממשיך להילחם, והוא לא מבין שהוא פצוע. וגם כשהוא מדבר לאט, הוא לא מבין שהוא פצוע. אף אחד בעצם לא הבין שהוא פצוע. מה קרה לו? מה הוא היה, איפה הוא היה פצוע? כנראה איבד דם. מאיפה? לא מה, ברור. איפה הוא נפגע? אני מניחה שאיפשהו הרסיסים באזור בית החזה, או... אנחנו לא יודעים. איך אתם לא יודעים? כשאנחנו פגשנו אותו, הוא היה נראה שלם, לפחות על פניו, הפנים שלו היו שלמות, הגוף שלו היה שלם. אני מניחה שהוא, כמו שאמרתי, באמת לאורך הלחימה איבד דם, שזה בעיניי מדהים, כי שילה נלחם עד לרגע האחרון, המחבלים עוזבים, והוא עוזב את, את פרק חייו בעולם הזה. ואני באמת אומרת שזה מאוד מאוד השראה, הקטע הזה שהוא ממשיך ונלחם, ובעצם כל רגע הוא כאילו מחדש את הבחירה שלו, וכשבאו לספר לנו שהוא ממשיך להילחם, והם לא הבינו שהוא פצוע, והם לא הבינו שצריך לקחת אותו אחורה, כשהם הבינו, זה כבר היה מאוחר מדי, כבר הדופק שלו היה מאוד מאוד נמוך, ולא היה מה לעשות.
וזה כל כך כל כך התאים לי לסגנון החיים שלו, ולאיכשהו, לאופן שבו הוא חי, ולדבר הזה שיש לך בכל רגע נתון בחירה מלאה, ואתה נשאר שם, ואתה שומר על החיילים שלך, ועכשיו כאילו בהתחלה הם הגיעו וכזה, הם לא יודעים, אני הרגשתי שהם לא ממש ידעו איך להסתכל עלינו. אבל כשהגענו ללוויה, ואני הולכת שם ברגליים כושלות, ובקושי עומדת על הרגליים. בלי. אנחנו יושבים, כן, ופתאום אני רואה שכל החיילים שלו מגיעים. ולילה קודם אחד החיילים הגיע לספר לנו מה קרה, וכל לא כל החיילים, אלה שיכלו הגיעו, מגיעים לחסות אותו, וזה כל כך, כל כך ריגש אותי, כאילו פיזית נפתח לי אוויר לנשימה, הדבר הזה. כי באמת אני יודעת מה זה עבור שילה, מה זה בשבילו. כאילו התחשק לי לצעוק לו, שילה, שיחקת אותה. הצליח לך, באמת. אין מה להגיד. ובאמת המוצב לא נכבש, והם חזרו, החיילים המדהימים שלו, לעמדות, ונלחמו, ועשו את מה שצריך. הוא עד הסוף עמד שם בעמדה הזאת ושמר על הכניסה? כן, בעצם בשלב הזה, עד לשלב שהמחבלים עוזבים, חלקם נהרגו וחלקם פשוט עוזבים, עוזבים את המקום. לא, כנראה, הבינו שהם לא מצליחים לתפוס. הבינו להם שלא שווה להם, יש ארבע כן. שעות, יש להם עוד יישובים. הם חטפו ונפגעו. כן, בדיוק. הוא זכה לראות את הרגע הזה, זאת אומרת, הניצחון הקטן שלו שם. והוא זכה לראות את הרגע הזה. גדול. אני מקווה בשבילו, זהו, אני לא יודעת, אבל אני רק יכולה לתאר לעצמי מה עבר לו בראש, ואני אומרת לך ש... זה הזכיר לי ממש את שבת, היה לנו איזה קטע כזה שתמיד הרגשתי שהוא חי עד הדקה ה-90, כאילו, עד רגע לפני שבת, אז עוד טלפון לעוד חניך, לעוד חבר, לעוד איזה מישהו כזה, למצות. וזה ממש, כל פעם שהוא, כאילו, שתיארו לי איך הקרב מתנהל, זה ממש הזכיר לי את השבת, כאילו, הניח ראש, שבת נכנסה. היה שם החובש ב... היה שם חובש שבדק אותו וכבר לא היה מה לעשות. החובש הזה חבר טוב שלו. כשהחובש בדק אותו זה כבר היה מאוחר מדי. זה כבר היה מאוחר מדי. זה כבר היה בשלב שהמחבלים, כבר הלחימה בחוץ דאחה. הם אפילו, הם הבינו, הוא הוריד את הראש, הוא בדק, הדופק היה נמוך, לא היה מה לעשות. סיפור מדהים. נכון. צריך להגיד שבקרב הזה נהרג גם עמיחי רובין, הנגביסט שלו, חייל שלו, חברים טובים מאוד. אבל ניצלו שם משהו כמו 30 איש. המוצב ניצל, היישובים הסמוכים לא נפגעו, כל היישובים, כי הם עיכבו אותם בארבע שעות, אז... יש לך איזה מסר שאת רוצה להגיד בתור... אמא של, שבתוך הסיטואציה החברתית או הלאומית שאנחנו נמצאים בה? טוב, אני מניחה שכולם שותפים לכל מה שקורה ולתחושות המאוד מאוד חזקות שקורות היום, אבל אולי אני אגיד ש... וגם בכלל לדבר על שילה תמיד מאוד מאוד מעלה לי את האנרגיה, תמיד אני מרגישה שהאותר לפרסום זה באמת הדבר הזה שאתה פתאום רואה איפה הנגיעה שלו בתוך החיים, אנחנו עוברים בכל מיני מקומות שהוא היה. ומגיע אליי, הוא התנדב בלב בנימין, ובוואן פמילי, ובכל מיני מקומות, ובישומים וזה, וכל פעם אני, אומר לי, אחד החיילים, אני פחדתי להגיע ליד שילה, וכשאני מגיע ליד שילה, אני נרגע. או חניך עם תסמונת דאון, שאומר לי, שילה הוא חבר שלי, את אמא של שילה, הוא חבר שלי. וכאילו, החוויה הזאת של איך אנשים חוו אותו, וכמה זה מדהים, כאילו, כאילו זה האותר לפרסום שלו, שאפשר... באמת להוציא את זה ולפרסם את זה ולעשות את העולם שלנו אולי עם קצת יותר השראה. ואולי כן להגיד לסיום שיש משהו בשביעי באוקטובר שצבע לנו מאוד מאוד חזק את הרוע. כאילו הוא לקח אותנו לקצה קצה קצה הרוע. וקצת כמו בצבעים שאתה שם שחור ליד 10,000 גוונים של כחול ורוד סגול, תמיד זה נראה אחרת. ואז יש בזה איזשהו צד שיגידו, וואי, בוא נילחם, ניכנס בהם, שזה בוודאי נכון ובוודאי אני משתתפת בזה. אבל יש בזה גם איזשהו צד שהופך את כל הגוונים האחרים לקצת אחרת. כאילו, בי לפחות נפתחה איזושהי יכולת הכלה אחרת למה שקורה בעם. לגוונים השונים. זה פרופורציה של רוע אחר. כן, קודם כל מול הרוע, אתה יודע, הכל מתקבל אחרת. כן. טוב, נירית ראוכברגר, אמא של סרן שילה,
זכרו לברכה, שנפל במוצב מו"פ דרום. תודה רבה שבאת לפטריוטים. המקום ינחם אותך.